תארו לעצמכם רשויות רווחה שבהם יש הרבה יותר חכות מאשר דגים. תארו לעצמכם עובדים סוציאליים שיש להם עדיין ברק בעיניים ואפילו איזשהו סוג של ידיעה שאפשר לשנות, שאפשר להיחלץ מהעוני, מהכאב, אפילו מפקיד הבנק. אנחנו כאן היום בתוכנית מיוחדת של המשמר האזרחי, תוכנית בציון עשור לעמותת ידיד, ועמותת ידיד אולי המקום שהפך להיות הכתובת האמיתית לכל מי שצריך באמת עזרה וצריך משהו. עמותת ידיד הוקמה ב-1997, שנתיים אחרי ששלוש יריות חיסלו כל תקווה לאיזשהו עתיד חברתי, כמה שנים אחרי שחוק ההסדרים כבר הפך למפלצת שבולעת הכל. יותר מ1,000 מתנדבים ב-27 סניפים ושלוחות ברחבי הארץ עושים ימים כלילות כדי להעצים את כל מי שאין לו כוח. ואיך כל זה התחיל? ובכן, נברנו במחסנים וגילינו את הכתבה הטלוויזיונית הראשונה על עמותת ידיד. היא נערכה ובוצעה על ידי כתבת אלמונית בשם אורלי וילנאי פדרוש. כך נראית הספרייה הציבורית היחידה בשדרות. את המבנה הפכה העירייה לבית ספר תורני. בצר להם פנו תושבי שדרות לעמותת ידיד המסייעת לאוכלוסיות חלשות. ראש העיר לא מתכוון לפתוח ספרייה, שתהיה ספרייה לתושבי שדרות. אנחנו מתכוונים לעתור לערכאות משפטיות. 3 עקרונות חשובים ופשוטים מנחים את עמותת ידיד. שים לב, צדק חברתי, חינוך וקהילה. חינוך והשכלה הם בסיס לחברה טובה ויציבה יותר, את זה כולם כבר יודעים, עד שכולם יבינו גם שמורה צריך להרוויח לפחות כמו פקיד הבנק שלי. עד שזה יקרה, עמותת ידיד עושה בדרך וממלאת את הוואקום הזה, עם שיעורי העשרה לתלמידים שאין להם, עם נסיעות לפולין לבני נוער שלא יכולים להרשות לעצמם, וגם עם חוק ההזנה. עד כמה הייתה לידיד חשיבות במעבר של החוק הזה, בניסוחו? הייתה להם שותפות רבה בעיצוב החוק. אני חושבת שהיום העובדה שאנחנו מזינים למעלה מ-200,000 ילדים, אז בהחלט תרומה של אותה יוזמה ראשונית. בואו איתנו לאופקים עכשיו, למפעל עוף הנגב, ותראו איך בעזרה פשוטה של העצמה אישית אפשר להפוך כל נוצה לזהב. לא פולגה עובד במפעל 4.5 שנים. ליבינסקי אלינה עובד במפעל 5 שנים. ליבינסקי נטליה עובד במפעל 4.5. היום הן לא נכנסות למפעל. יש להן פגישה עם עורך דין שעמותת ידיד גייסה בהתנדבות. מהסוף אני מתחיל, מה אתן רוצות? אנחנו רוצים את הצדק, שאנחנו נקבל את כל התשלומים שמגיעים לנו, הכל. ואנחנו רוצים שכל ההשפלות במפעל, שזה פשוט לשים קץ לזה. קודם כל, אתן רוצות להמשיך לעבוד, זה מה שאתן אמרתן. כן, אנחנו לא אומרות אז אנחנו נדגיש שאתן רוצות להמשיך לעבוד, שישלמו אחורנית את מה שמגיע, ושמפה ואילך יהיו בני אדם. אז מה אתן אומרות, בנות? אתן יוצאות מפה עם איזו תחושה? שננצח ונקבל מה שאנחנו מבקשות. המחלקה המשפטית של עמותת ידיד פועלת גם היא בהתנדבות בכל אחד מהסניפים של העמותה ברחבי הארץ, אבל יש לא מעט מקומות שאין בהם אפילו סניפון אחד קטן. לשם מגיעה ניידת הזכויות והבריאות של עמותת ידיד, שמביאה את הזכויות עד לשכונה שלך, עד הבית. ניידת הזכויות של עמותת ידיד הוקמה בסיוע חברת התרופות פייזר. הניידת הזו מגיעה לכל מקום, יש שם רופא, יש שם אחות, יש שם איש שיגיד לך מהם זכויותיך. על כל החלטה בדבר אשפוז כפוי או טיפול מרפאתי כפוי ניתן להגיש ערר, אשר נשמע בפני ועדה פסיכיאטרית מחוזית. ידעת את זה? לא. יש לא מעט אנשים שמאושפזים בכפייה ולא יודעים בכלל שיש להם זכויות, הן קיימות. ידעת למשל שאם עבדת 3 חודשים, אתה זכאי לתשלום עבור 9 ימי חג בשנה לפי הדת שלך? לא. ידעת את זה? לא. יש לא מעט אנשים שלא יודעים את הדברים האלה, הם מופיעים כאן בפנקס הזה של זכויות עובדים שכתבה עמותת ידיד. בחוברת הזו, זכותי להיות בריא. מה ידעת שאתה צריך בכלל לדעת, זאת השאלה. בדיוק, כי ידע זה כוח, וזה בעצם הבסיס לאיזשהו סוג של שוויון חברתי. ידע זה לא ספק כוח. מה עושים כשנופל קסם? מה עושים כשאין לך כסף להגיע לבית חולים? מה עושים כשזורקים אותך מהבית? מה עושים כשהביטוח הלאומי מסרב לתת לך מענק לידה? ידע זה כוח, ידע זה ידיד. פה אני מקבל את כל העזרה. היה לי הרבה בעיות עם משרד השיכון כדי לקבל דירת עמידר. הבעיה נפתרה בזכות עמותת ידיד. כאן יושבים קבוצה של חברים שמשתתפים בפרויקט שנקרא כוח להשפיע, תושבים עושים שינוי. עמותת ידיד זה
זה המודל של החברה העתידנית שיהיה פעם. אחד הדברים שבאמת גורמים לאנשים להתייאש זה ביורוקרטיה ועירייה. אנחנו יודעים שקבוצה של תושבים יכולה להזיז דברים. יש לנו כוחות. אנחנו כוח. ואם לא הצלחנו בדלת, ניכנס בחלום. ואם הטלפון שהרמנו לא סיפק, אנחנו נכתוב מכתבים ונציף את המערכת. ויש לנו זמן, אנחנו פה עם הפונים עד שזה יצליח. ואני חושבת שאופטימיות זה משהו שמשותף לכל המנהלות בידיד, אחרת לא היינו שורדות. וכשאתה מסתכל שמאלה וימינה ורואה את החברים שלך בממשלה, בכנסת, ברשויות, אתה אומר לעצמך, אם אלה החברים שלך, עדיף ידיד.